אני עופר גבעון ואני שמח לארח את ערן אליהו בשרשרת גברים בערוץ הפודקאסטים הקהילתי סיפור 555. ערן, איזה כיף שאתה כאן, שאני כאן, שאנחנו מקיימים את השיחה הזאת. לגמרי. גילוי נאות שאנחנו חברים כבר 20 שנה, חברים טובים, הכרנו בצבא ונהפכנו לחברים ממש בצד השני של העולם במקסיקו, כשנתקלתי בך במקרה ברחוב של זיקתלה. אמ, אז אני רוצה להתחיל את השיחה הזאת באיזושהי התכווננות, לפחות מבחינתי, שהכי חשוב בשבילי, וגם שאתה תרגיש את זה, שאנחנו בחיבור עצמי, שכל מה שקורה בשיחה הזאת הוא מדויק, נכון לנו, ואפשר לעשות את זה אם באמת נהיה באיזשהו מצב תודעתי שפחות חושב על שהרעיון הזה צריך להיות מוצלח, שאנחנו צריכים לדבר על משהו מסוים, והעיקר שאני ואתה נצליח לדבר, ללמוד משהו אחד על השני, ובתקווה שעוד כמה לבבות ישמעו אותנו ויקבלו מזה גם משהו. אני אוהב אותך, אח. אמן. אמן. איזה כיף יש איזה, שהבאת את זה. לגמרי, יש איזה משפט, עשיתי קורס כתיבה לפני כמה זמן, והמסר שלו היה שאנחנו לא חייבים להיות טובים בדברים שאנחנו עושים, אבל חשוב שנהיה בטוב כשאנחנו עושים אותם. והמשפט הזה הפך ממש לנר לרגליי, וזה משנה לי את כל איך שאני מגיע למקומות מלחיצים. אני אומר לעצמי, אני לא צריך להיות טוב, אני צריך להיות בטוב. ההוויה שאתה בה נמצא, לגמרי. ממש. אז נראה לי שנתחיל באיזושהי הצגה עצמית. אני בשום פנים ואופן לא אצליח להציג אותך, כי אתה כל כך הרבה דברים, ויש לך כל כך הרבה כובעים, אז אני בכלל לא אנסה, ואני אתן לך את הכבוד להציג את עצמך. האמת שחשבתי על זה, איך אני כאילו שם את זה בתוך משפטים, איך לכתוב את זה, אז הייתי איך אומר. עושים את זה? איך מציגים? זה כל כך תמיד... אני חושב שכולנו היום, זה משהו מאוד נפוץ. נכון שיש אנשים שהם חוקרים איזה תחום אחד ומאוד מאסטרים בו וכזה, ויש אנשים שהם יותר רחבים. עם זאת, אני כאילו חושב שכולם הם גם עושים עוד דברים. לדוגמה, אני גם איש משפחה, זה אחד ההגדרות הראשונות שאני אגיד. אני אגיד גם איש חינוך, למרות שבפועל היום אני לא מתעסק בחינוך קלאסי, אלא דווקא בצורות אחרות. אני אגיד שאני עוסק בנדל"ן, אני אגיד שאני גם בעל חוש יזמי מפותח ואוהב לקחת את היזמות קדימה וכל הזמן חושב מה עוד אפשר לעשות. אני מנחה מעגלים וגם מגשר, אם צריך לצמצם. בקטנה, כן, ממש כן. לא הרבה דברים בכלל. לא. יש משהו שאתה מרגיש שיותר מגדיר אותך, או שאתה באמת, זה מי שאתה, הרב גוניות הזאת? אז אני באמת הבנתי שאולי המשותף בהכל, אפרופו הפתיחה שלך, זה שאני רוצה להביא טוב לעולם. אני רוצה לעשות טוב. ואני מחפש פלטפורמות שאני בהן יכול להביא את הטוב הזה. כמובן, בשנים האחרונות אני שם דגש הרבה יותר משמעותי גם על הכלכלה ועל העסקיות של הדברים האלה, כי המון שנים הייתי עושה טוב גם בלי לקבל כסף, והיום אני כבר בתהליך ארוך שאני צריך לאזן את הדבר הזה וליצור הרבה יותר כסף. קודם כל בשבילי ובשביל התא המשפחתי שלי, ובפועל בסוף בשביל שאני אוכל להמשיך לעשות טוב. אז אני גם חושב שזה אחד הדברים שהייתי שמח להעביר הלאה. זאת אומרת, הרצון הוא לעשות טוב דרך העשייה שלנו. זה משנה מה אנחנו עושים, זה משנה כאילו שיהיה לנו את המקצוע המדויק הזה שבו נצליח להעביר את הטוב, או שפשוט אם אנחנו במיינדסט הנכון, זה לא משנה מה אנחנו עושים,
כל דבר ישרת את המטרה הזאת? אני ממש מתחבר לזה, שאני לגמרי מאמין שאם אנחנו, אפרופו הוויה, בהוויה הנכונה, אנחנו יכולים לעשות טוב, בכל מקום שאנחנו נמצאים בו. ותגיד, אנחנו לא נמצאים סתם במקום, אני חושב שאנחנו נולדנו ואנחנו גרים במדינה כל כך מורכבת, שצריכה כל כך הרבה ריפוי, אנחנו מנהלים את השיחה הזאת בימים כל כך אמ, קשים, מאתגרים למדינה, לחברה. יש משהו שאתה מרגיש שדרוש ריפוי באופן מיוחד במקום הזה שאנחנו הגענו אליו, בלי ששאלו אותנו? וואי, כאילו מעבר כמובן לטיפול הפרטני שכל אחד צריך לעבור והטיפול הנפשי שהרבה אנשים צריכים לעבור, אני חושב שכולנו, כן, אין אחד שלא צריך תמיכה. אני חושב שאחד הדברים שהכי נפגעו בשורשיות זה האמונה שלנו, האמונה שיכול להיות יותר טוב, האמונה שיכול להיות אחרת, האמונה שאפשר עוד לעשות משהו כדי לתקן. אני חושב שהמילה הזאת, זה מצחיק שעכשיו זה חזר, אנחנו בדיוק אחרי, שים אותנו בכרונולוגיה למי ששומע את זה מתישהו, היה כאילו הסכם שלום שטראמפ עשה, איזה שטות שלא קרה עם זה כלום. אני חושב שהמילה הזאת פתאום, לשמוע אותה שלום, מה היא מעוררת בנו בכלל, אם אפשר לדבר אותה. אנשים זו איבדו את מילה האמונה במילה הזאת, זה נהפכה למילת גנאי כמעט. שממש ממש גם בצדק, אני גם הדחקתי אותה הצידה, אבל הבנתי שבעצמי יש חלק כזה גדול שרוצה לדבר על שלום, ואני מבין שקודם כל צריך להתחיל בשלום בתוכי, אה, כדי להביא את השלום החוצה. זה קצת כזה מתייפייף וקצת כזה זה, אבל אני מבין שקודם כל אני צריך גם להסכים להאמין בשלום. כן, אני מתחבר לזה ברמה של בסוף שלום בין מדינות, שלום בין עמים, זה בסוף שלום בין אנשים. ובן אדם שלא נמצא בשלום פנימי עם עצמו, לא יכול להיות בהוויה שמייצרת שלום בעולם, ויכול להיות שאחת הבעיות שלנו במציאות בעולם בכלל, שמי שמנהל את העולם הם אנשים שלא מניע אותם הדברים הנכונים. אין להם את ההוויה שמצליחה לייצר שלום, היא רק מצליחה לייצר עוד מאותו דבר, שזה מלחמה. נכון. וזה מביא אותי לאיזשהו משהו כזה, כי בסוף אנחנו שני גברים שמתארחים כאן במרחב או בסדרה שעוסקת בצורה כזאת או אחרת בגבריות. אז מעניין אותי לשאול אותך, מה זה לדעתך גבריות בריאה? אמ, ומה התדג הגברי שעכשיו דרוש כאן במציאות שלנו? אני אגיד שזה קצת, זה קצת גדול, וזה גם קצת כאילו הגדרות מכלילות. אני יודע מה אני מבקש מעצמי או לעצמי, ו... ואנחנו יודעים שהגבר, אם בעבר היה יותר מאצ'ו, ואז גם היה תנועה אחרת של גבר שהוא מאוד פתוח ומאוד תקשורתי, אני חושב שכל אחד צריך למצוא את האיזון שלו במקום שהוא מחובר לעצמו ולגבריות שלו. אני חושב שיש, לא יודע אם להגיד הסכמה, או שיש איזשהו הבנה שכל אחד צריך לעשות את הדרך שלו. ואני חושב שלהיות גבר מלשון להתגבר זה לראות את המקומות האלה בך שצריך לשים עליהם אור וצריכים לעבור או ריפוי או תהליכי גדילה או צמיחה, ואנחנו פוגשים את זה ביום יום עם בת הזוג או עם הילדים, או גם כאילו
עם כל סיטואציה אחרת בחיים, זה לא חייב להיות בתא משפחתי, אבל אם אנחנו מספיק בערנות, אנחנו יכולים לראות את הדבר הזה מגיע אלינו. ואני חושב שאחד מהדברים שהגבר צריך לעשות הוא להתמודד עם הדברים האלה, למרות שזה לא פשוט. ואנחנו לא תמיד שמה, ואנחנו לא תמיד שמים לב שזה השיעור שלנו. כן, אוקיי. אני מנסה רגע לכווץ אותנו לכאן ועכשיו, כי לי יש נטייה תמיד ללכת לשאלות הגרנדיוזיות, שמנסות לפתור את כל הבעיות בעולם. אז ננסה ללכת קטן. אתה בקיבוץ, גדלת בקיבוץ שהוא על הים. לדעתך יש הבדל בין אנשים שגדלים בקיבוץ לאנשים שגדלים בעיר, או למי שגדל על הים, למי שגדל בלי ים? קודם כל בטוח באיזשהו אופן כאילו, אבל אני חושב, אתה יודע, ידוע היום שהאפיגנטיקה משפיעה עלינו יותר מהגנטיקה עצמה. זאת אומרת, הסביבה שאנחנו גדלים בה. עכשיו, זה יכול להיות לטוב ולרע. זאת אומרת, זה שזה קיבוץ על הים, זה לא אומר שבהכרח טוב או לא טוב. התא המשפחתי אפילו משפיע יותר מהמעגל השני של החברים והשכנים והקהילה. אז כל אחד גדל באיזושהי מציאות, והוא יכול לצאת בן אדם סופר מפותח וסופר זה גם באיזשהו בניין שיכון, כי סביבו יצרו איזשהו מעגל מדהים, וגם בקיבוץ מדהים יכול לצאת בן אדם שהוא לא, אבל לצורך העניין אני יכול להגיד באמת תודה לאל שאני ברחתי לגור בקיבוץ כזה ועם משפחה מדהימה. באמת הרבה דברים שאני אומר עליהם תודה ביום יום, וזה גם אחד מהדברים שגרמו לי כל הזמן לחשוב על אוקיי, אני קיבלתי כל כך הרבה טוב, איך אני קצת גם חולק את זה או אומר תודה על זה בצורה שהיא משפיעה על אנשים נוספים, איך אני לוקח את הטוב הזה ומעביר אותו הלאה. כן. כן. ואחד הערוצים שבהם אתה מנסה להעביר את הטוב הזה, זה מעגלי גברים, נכון? אתה גם הולך למעגלי גברים, אני יודע, שנים, וגם מנחה מעגלי גברים. יש משהו במרחב הזה שאתה יכול לספר למה הוא כל כך מיוחד, ומה קורה שם שאולי לא יכול לקרות במקומות אחרים? אני חושב שפשוט ברגע כאילו זה לפעמים לוקח תהליך לאנשים שבמיוחד פעם ראשונה אולי באים למעגל, אבל שמבינים ומרגישים שהמקום עצמו הוא בטוח וזה מקום שפשוט אפשר לדבר בו על הכל, וגם הוא מוחזק, נכון? זה מאפשר באמת שיח בלי כל ההגנות שאנחנו ביומיום שמים על עצמנו. כי הגבר המודרני בעיניי הרבה פעמים הוא גם המפרנס וגם חשוב לו, אתה יודע, מי שאני רוצה להיות, שוב פעם, לא רוצה הכללות, הגבר המודרני, כן, אני חשוב לי גם להיות חזק בפרנסה, אבל גם מאוד חשוב לי להיות נוכח עם הילדות, יש לי 2, בגידול שלהן ומעורב במה שקורה בבית הספר ובעוד הרבה תחומי חיים, זאת אומרת חשוב לי להיות חלק משמעותי מהבית, וזה יוצר עומס בחיים. וכשאתה מגיע למרחב שהרבה אנשים חווים דברים, אני אגיד על גבול הזהים למה שאתה חווה, כל אחד חווה את זה קצת אחרת, כן? אבל בסופו של דבר אנחנו מתמודדים עם אותם אתגרים, ופתאום איזשהו מקום להגיד, וואלה, קודם כל אני לא לבד, כן? עזוב לקבל עצות, לא לקבל עצות, כאילו, מה יכול, קודם כל זה שאני בא ואני מרגיש, וואלה, אני לא לבד בדבר הזה, יש עוד אנשים שחושבים ומרגישים כמוני, יש עם מי לשתף, זה כבר מתחיל איזשהו תהליך של ריפוי. כמובן שהשיח עצמו הוא שיח גם מעצים, שיכול לצאת עם תובנות
ודווקא לא בהכרח כשאני משתף, גם כשאני שומע בן אדם אחר שהוא משתף על עצמו והתהליכים שהוא עובר, אני אומר וואו, כאילו, אני מזדהה עם זה. אולי זה Mm. משהו שיכול לעבוד אצלי, או, אתה יודע, ויש משמעות לזה שזה רק גברים שנפגשים, שאין נשים במרחב הזה? מאוד, מאוד. כי אני חושב לא. שזה מדהים, תשים שם אישה לרגע, תראה איך כולנו, כל אחד, ואני חושב שזה הרבה יותר עמוק ממחשבה, אני חושב שזה משהו ביולוגי כזה, שאנחנו, יש איזושהי, לא אגיד איזושהי תחרותיות, גלויה או סמויה, כאילו איזה משהו כזה שיגרום לדינמיקה להיות אחרת לגמרי. זאת אומרת, הרבה יותר קשה יהיה להביא פגיעות שיש שם איזושהי אישה, אה, ולהביא את הכנות הזאת שכל כך מתבקשת שם. וזה מדהים, באמת שזה מדהים המרחב עצמו. Mhm. כן, אני ממש מסכים. אני חושב שמה שחסר היום זה באמת היכולת להיות פגיע, חשוף, אותנטי, וכשעושים את הדבר הזה בין גברים, הריפוי הוא עוד יותר גדול, כי הרבה פעמים בין גברים צריך להיות, כמו שאמרת, את המאצ'ו, או זה תודעה כזאת של לנצח, ופתאום כשיוצאים מזה, ורואים שלכולנו יש את אותם כאבים ואותם רצונות, אז באמת יכול להיות ריפוי גדול. כן. מה עוד אתה מרגיש שדרוש ריפוי כרגע אצלך? מה העבודה המרכזית שאתה אומר, זה מה שכרגע מחזיק אותי, מעסיק אותי? אז כמו שאמרתי, בשנים האחרונות יש המון תהליך של התפתחות מול העולם הכלכלי. איך אני לוקח את כל היכולות האלה ועושה מהם הרבה מעבר. ספציפית בנקודה היום שאתה תופס אותי גם בתא הזוגי, אני מרגיש דורש הרבה עבודה גם אצלי ספציפית, אבל אני חושב שבכלל זוגיות זה משהו שהרבה פעמים אנחנו נכנסים אליה ולא מבינים כמה עבודה יש שם. כי אפרופו התהליך הזה שאנחנו צריכים לעבור ולגדול, הרבה פעמים הזוגיות היא המראה והשיקוף הכי טוב לאותם פצעים שיש לנו. והרבה פעמים אנחנו מגיבים שם פשוט מאוטומטים, ואני יודע שאני מגיב הרבה מאוטומטים ועושה, רק אחר כך קולט. וזה מצחיק, כאילו כמה אתה יכול להיות בתהליכים של התפתחות וזה, אבל פתאום זה בדיוק נוגע בנקודה ואתה מגיב, כאילו בצורה לא מודעת. כן. וכל הזמן יש לאן לגדול שם, וכל הזמן יש מה לרפא, גם עבורי וגם עבורה, ואיך זה משפיע על הילדות. זאת אומרת, התא המשפחתי הוא תמיד הסנטר הזה, שכל הזמן קורים שם דברים ויש על מה לעבוד. מה מערכת היחסים שלך לימדה אותך על עצמך, או מלמדת אותך? וואו. אה, שאני הרבה פחות מפותח ממה שאני חושב. שיש לי הרבה מקומות שעוד צריכים עיבור, שיש הרבה מקומות שיש על מה לעבוד, וגם אחרי הכל שאני בסדר. אה, אתה יודע, המשפט הזה לא סתם אמרתי אותו, אני בסדר, כי אני אישית, הדפוס אופי שלי, המילה הזאת בסדר יצרה אצלי המון, המון רגשות. האם אני בסדר? אפרופו לגדול בקיבוץ, כל הזמן שיקופים מבחוץ, זה אחד הדברים החולאים של קיבוץ, שכל הזמן מה חושבים עליי, מה זה, אם כולנו חווים את זה, אז בקיבוץ תכפיל את זה בכמה. וזה אינהרנטי, הקיבוץ נבנה על זה, על הקהילתיות הזאת של אנשים נותנים אחד לשני איזושהי ביקורת, משוב, ככה בחיים שלהם, אז כל הזמן העיניים פונות החוצה וחושבים שפונה פנימה, אז אני בסדר הזה. אי אפשר להתחבא בקיבוץ. אי אפשר להתחבא בקיבוץ, כן. בחוץ. אבל אני בסדר הזה, שהוא לא תלוי בשום דבר,
הוא אחד הדברים הכי גדולים שאני חושב שאני למדתי אה, על עצמי, שכאילו אני לא צריך לעשות שום דבר כדי להוכיח את זה שאני ראוי, ואת זה שאני בן אדם טוב, ואת זה שאני בסדר. הבסדר הזה, יש כל מיני טייקים עליו, אבל כאילו, זה... אני חושב שהזוגיות כל הזמן שמה אותי שם, במקום הזה של... וגם להגיד, וואלה, במקרה הזה זה לא שאני לא בסדר, אבל במקרה הזה התנהגתי לא בסדר, ההתנהגות שלי לא הייתה בסדר. כן, לא דיברתי עם כאבים, דיברתי עם גננות, לא אמרתי, עם כעס, סליחה, כאילו, ההתנהגות לא הייתה בסדר. אני, ערן אליהו, אני בסדר. אני יודע מי אני. כן. יש תמיד את לא יודע, שיווי משקל הזה בין העבודה הזאת שלא נגמרת, לשפר את עצמנו, להיות יותר טובים, לבדוק כל פעם מה בנו דרוש ריפוי ותיקון, לבין האותנטיות הזאת שאנחנו פשוט רוצים לפעמים פשוט לחיות ופשוט להיות מי שאנחנו ולא להתאמץ יותר מדי. בשבילי לפחות זה תמיד כזה שיווי משקל שקשה מאוד לאזן אותו. כן. אוקיי, אז כשאתה מרגיש שאתה יותר מדי מוצף, מה אתה עושה? מה עוזר לך להירגע, להשתחרר? אז קודם כל לשים לב שאתה מוצף, זה השלב הראשון. ומאוד עוזר לי לחזור לגוף, ממש לעצור, זה אפילו יכול להיות לשכב, לנשום, יש כל מיני צורות של נשימה שיכולות לעזור, אבל כאילו אני חושב שכמו כל בעיה ודבר, קודם כל לשים לב, להגיד וואלה אני מוצף, בוא רגע נטפל בזה. אם אתה יכול, לפעמים אתה צריך באמת להגיב, כאילו במיוחד עם ילדים, וזה אני קלטתי לאורך השנים, 3 גירויים וזהו, אני כאילו מוצף סנסורית, הצפה סנסורית, סתם אנחנו נוסעים באוטו, אני מדבר עם מיה, יש מוזיקה וילדה מאחורה צועקת, משהו צריך לכבות, או לעצור לדבר, להוריד את המוזיקה, משהו, כאילו אני לא יכול יותר מדי גירויים, על אף שאני מגדיר את עצמי כגבר שיודע לעשות הרבה דברים במקביל. אבל כשאני שם לב לזה, אז אני יודע איך למשאב את עצמי. וגיליתי שיש לי הרבה משאבים שהם גם פנימיים אבל גם חיצוניים. הים הוא אחד המשאבים הכי גדולים שלי, הטבע, אני מאוד אוהב. פשוט לעשות איזה סיבוב רגע, לקחת כמה נשימות. אני מאמין שכל אחד בסביבתו יכול למצוא את המשאבים שעוזרים לו. איך הים, אמרת ים, איך אתה מרגיש שהים השפיע עליך ועיצב אותך אולי לבן אדם שאתה היום? כמה היה לזה השפעה? זה מדהים כי אתמול הייתי בים עם הילדות וככה הבנות שלי עדינות כאלה והן דורשות איזשהו קצב אחר וראיתי בנים אתמול שהיה גלים כאלה על החוף שההורים שלהם דחפו אותם לגלים והילדים פאף התפוצצו על החוף ואתה יודע מבחוץ אתה נלחץ כאילו אבל הוא נתקע ויאללה שמח חוזר לתפוס עוד גל כאילו ואני אומר אני כנראה הייתי כאילו כזה יותר שכאילו חוטף זפטות ומתקדם קדימה, חוטף זפטות ומתקדם קדימה ולא בהכרח עוצר לשאול מה אני לומד מהזפטה הקודמת. איך אני תופס את הגל הבא בצורה אחרת, והים הוא הרבה פעמים הוא דורש ממך משאבים של כוח, כאילו אם זה בשייט ואם זה בגלישה, אתה יודע, כאילו היה מאוד חזק, אז ברור שיש את השלב הזה שצריך לחשוב, ואם אני סתם חותר נגד הזרם, או אני סתם חותר מול הגלים ואני יכול להקיף מהצד, ולפעמים כן צריך לפעול בצורה מסוימת כדי לצאת מהסיטואציה. אז אולי זה גם איפה צריך להפעיל יותר כוח ואיפה לא, ואיפה כשמפעילים כוח אז זה בסדר להשתמש בכוח, כי צריך שם את זה, ואיפה גם לחשוב איפה אני עם הזרם ואיפה אני בשחרור. ואני ממש כאילו, אפרופו ים וגלישה, כל הזמן אומר אפרופו, כי עולה לי הרבה לאחרונה הנושא הזה של מה ששלי מגיע אליי.
המקום של יצירת מציאות וזימון מציאות, וגלישה הפך להיות ספורט מאוד תחרותי ומאוד צפוף בשנים האחרונות, ואם כילד הייתי גולש בחופים ריקים, היום אין דבר כזה. זאת אומרת, גם כשאתה נכנס ב5 בבוקר, 5:30, אתה לא לבד. כן, אמ, ו... וכאילו, אני מאוד תחרותי באופי שלי, כן, כשהיה תחרותי אז אני הייתי מאוד כאילו מחפש וזה, וחותר לפה, מאוד מתאמץ. כן. ו... ו... לפעמים ובא אבל אי לי, אפשר לנצח את הים. נכון, עכשיו זה לא רק את הים מלא, עוד 30-40 גולשים לידך, אז כאילו, רגע לשחרר, ואני מעביר את זה גם למקומות אחרים בחיי, של הפרנסה ושל הזה, כאילו, אני עושה את המאמץ, את ההשתדלות, מה שנקרא, אבל מה ששלי, שלי, והגל שלי יבוא אליי, ואז הוא בא, בום, כן. ככה. או ירסק אותך, או ייקח אותך על כן, הגל כן, אבל הוא בא אליי, והוא שלי, לגמרי. כזה. אתה מרגיש שזה גם התודעה שאתה מנסה להביא לבנות שלך? וואי, לבנות שלי זה מעניין. אני מנסה להיות בתודעה הזאת יותר במהלך היום. לבנות שלי, זה כאילו אני מרגיש שיש לי כל כך הרבה מה שאני רוצה להעביר להם, ללמד אותם וזה, אבל זה המון במילים, אצלי זה במילים, אבל הם עדיין לא בשלב שהמילים זה מה שעושה להם את הדבר. הגדולה כן, אבל גם אי אפשר יותר מדי מילים בגיל הזה. איך? ואז אז אני מנסה שהם ירגישו את זה ממני, בכל מיני, אבל את ההרגשה הזאת קשה קצת להעביר, אז כאילו אני כל הזמן מנסה, וואו, זה, זה מעניין, כי כאילו בא לי לתת להן המון, כן, אבל אני מבין שיש שלביות גם לזה. כן. תגיד, אני חושב שיש סיבה למה יש לך שתי בנות? למה קיבלת דווקא בנות ולא בנים? מעניין אותי. אה, זה מצחיק, כי כשאיזה חבר פה עם 3 בנות, או איזה מישהו עם 4 בנות, היית אומר לו, תקשיב, זה כי הגבריות שלך היא כל כך חזקה, אתה היית צריך בנות כדי לאזן את זה. אני לא מרגיש שזה המקרה אצלי. אה, אני חולק אה, עליך דווקא, אני חושב אתה יודע, יש כל מיני סיבות, יכול להיות סיבות רפואיות ויכולות להיות גם סיבות שקוסמי. אחרות. אני חושב שהבנות האלה אבל מביאות לי כל כך הרבה, וואו, איזה מדהים, כמה אהבה, כמה חיבור, ולראות אותן ביחד, זה כאילו איזושהי רכות כזאתי, והן גם פייטריות חבל על הזמן, זאת אומרת, יש להן גם את הצד הזה, אז אבל זה בטוח, לא מוותרות. כן. יש משהו, יש לנו עוד דקה ו-15 שניות, שזה מטורף, כי אני מרגיש שרק עכשיו התחממנו, ועכשיו זה נפתח, אבל יש משהו בדקה האחרונה הזאת שבא לך לדבר, להגיד. קודם כל, אני רוצה להגיד לך תודה. אני אגיד שהפורמט הזה של הזום הוא ככה, הרבה פעמים אני גם רואה את עצמי, כאילו אז זה קשה להיות בנוכחות מלאה כזאת, אבל אם אני צריך, כאילו, אני מרגיש שהצלחתי רוב השידור להיות שם, ואם אני איפה צריך, הצלחת להיות? פה, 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 איתך, כן, ו... ואני רוצה להגיד שיהיה בסדר, באמת יהיה טוב, לא רק בסדר, יהיה טוב, ושנאמין בדרך, כן. ונאמין בעצמנו, ונאמין שיכול להיות יותר טוב, ושנעשה אני חושב שזה המפתח. נכון. צריך קודם כל להאמין שמציאות חדשה יכולה לקרות, ואז אנחנו גם נוכל לזמן אותה ולהביא אותה. ממש ככה. אנחנו אלה שיכולים ליצור אותה. כן. טוב, ערן, אח יקר, תודה רבה על השיחה הזאת, אני נהניתי מאוד. גם אני אוהב אותך. נתראה בקרוב. כן.